ואנחנו עם איבחיק בבוריטו דיאבלו מקסימום. לא מצחיק. שלום. באתי להגיד איבחיק תגיד שלום, אבל אמרת על דלת עצמך, מה הולך פה? אז יאללה, בואו נתחיל משחק. בוריטו המשודרג פוגע. בום ומוריד מלא. הורדתי לו המון חיים. בום וזה לא שווה כלום. בום וזה לא שווה כלום ובום בשלב 2. טוב, לא הרבה יודעים את זה, אבל אז מה אתם אומרים על הפתיח שאני חושב לעשות? עליי יש לי פלפל חריף, איזה מזל. מה אתם אומרים על הפתיח שאני חושב לעשות? היי, אני לימקס, בערוץ הכי מעצבן ביוטיוב. שלב 4 בלי פלפל חריף. אומייגוד. אתה אדיר, ואתה נדיר. ואני עדיין מהיר. כי אתה עם בוריטו המשודרג עם תחתוני רקטה. בום, הוא משודרג מאוד. יש לו גם קסדה, שמת לב? או שזה מסכה? ויש לו גם פלפל חריף. שמת לב? פינייטה! פינייטה! אז אנחנו עוד מעט נעשה קאט ונפתח את הפינייטה הזאת בפרסומת. ונחזור אליכם שנשיג את הפינייטה. פלפל חריף עולה! וואו, זה עשה אותי מהיר מאוד. אוקיי. מה אתה אומר? אני ארד שלב 5? אני מקווה שכן, אבל אני עדיין לא אעשה את הקאט הזה. אני אגיד לכם לפני שאני עושה את הקאט, ואני גם אחזור אליכם כשיהיה פינייטה שאני עושה את הקאט. יאללה, איבחיק! איבחיק, איבחיק. למה אני קורא לך רק איבחיק? כבר יודעים את השם שלך, עידן. עידן, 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 עידן. שר, עידן, עידן, אני שר, אני שר, אני שר, שר בפר. שר. אתה עומד למות. לא. הנה, דובונים. למדתי. פינייטה. רגע, חכו לאיזה... כן, זה בפרסומת, אז חכו רגע. אני עושה לכם קאט בעוד 3, 2, 1, ונחזור אליכם בעוד 3, 2, 1. סליחה, בעוד 3, 2, 1. התכוונתי בעוד 3, 2, 1. חזרתי לכם עם הפינייטה, היה איזה פרסומת של 2. אז יאללה, איבחיק תפתח אותה. שנינו נפתח. ובום, בום, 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 בום. רגע. אני פותח את אלה. אוקיי, אני פתחתי. מה? היי, אני רציתי לפתוח אותו. אתם בטח לא מבינים על מה דיברנו. אוקיי. קלפים. מה? זה היה בגלל שאני לקחתי לך את הקלף. אז זה הביא לך מזל, נכון? איבחיק פתח את הפלפל החריף. ובגלל שלקחתי לו את אחד הקלפים שם, אז הוא הביא לי קלף מטורף. עכשיו אני משחק. אוקיי. מה זה? זה כל מיני דברים שיש בשלב 4. זה מה שהגיליתי. אדיר. שהם עושים חנות. בואו נראה כמה כסף יש לנו. יש... מה זה? עזבו את זה. יש לנו 1,385,975. יש לנו 1,385,975. אז עכשיו יש כאן איזה שאפשר שדרים תחתוני רקטה, אני לא יודע. יאללה בסדר, נשדרג תחתוני רקטה ונשדרג את זה. לא, שבירת קיר. ושבירת קיר, כזה אי אפשר. יותר כסף ויש הנחה. תעשה 2. הנה, אוקיי, יש לנו גם יותר מזל עכשיו. אז יאללה, בום. זה לא שווה. נכון. עם בוריטו הרגיל. אבל הוא עדיין טוב ויעיל מאוד.
הוא הדמות האהובה עליי. ווי פום, וופום. פום. יש לי פלפל חריף איתי. ושלב 2. מהר מאוד שלב 2, כמו עבריק. כי עבריק מטורף על הרף. ולא התפוצצתי, יואו. מה? הייתה שם פצצה. שלב 3 זה היה אחד המהירים, נכון? הייתה שם פצצה ולא התפוצצתי. מה? עכשיו התפוצצת. עכשיו כן. אני רגע טוען. יהיה לך שלב 4 בלי פלפל חריף נראה לי. כן. הנה, השמיים מתחילים להיות קצת כמו שלב 4, כן? כן! אני שמתי לב לזה שכל שלב זה עם שמיים אחרים, זה כבר בזריחה. זה היה בבוקר, ואז השקיעה, שקיעה, לילה, זריחה, ובטח השלב הבא הוא יהיה ממש כאילו קיץ מסנבר. כן. ויש גם פלפל חריף. כמו שהיה לי. הנה, אתה רואה כל מיני דברים באוויר יש. נכון. גם הצבעים של העיגולים הם משתנים עם כל שלב. של הדובונים. גם, וגם של העיגולים למעלה. איזה? יש עיגולים כאלה למעלה. תכף תראה יואו, את הדברים לא האלה בשלב התפוצצתי. 5. בשלב 4, תכף תראה אותם. הנה ראיתי. וואי, אתה מטורף. נכון? את החצים האלה ראית? את החצים? לא, אבל ראיתי את הדבורים האלה. יואו, איזה מזליסט אני. פלפל חריף! זה עושה אותך גם מהיר יותר. נכון. וואו, זה שלב 4, זה שלב ארוך. יש מצב שתגיע לשלב 5. יאללה, יפחיק, רוצה לשחק במקומי עכשיו? כן. קח, מהר. יש לך את הכיסא הזה. תנצל את הכיסא, אל תספין עם הכיסא הזה. איזה כיסא? הכיסא שהיה לך לפני רגע, המועך. לא נורא. עדיין, זה היה טוב מאוד. נכון. הנה, מה? קסדה? מה קסדה? מוזר. עכשיו, חנות. יש לנו כאן עוד הרבה דברים לשדרג. אומייגוד, כמה דברים יש לנו לשדרג. נפתח לך קטגוריית הפלפלים חריפים. מה? ואת הכל אתה יכול לשדרג. את הפלפל החריף וזהו. יאללה, משחק, אני משחק. עוד פעם. די. פליז. די, נו. אז בשלב 3 אני אביא לך. אוקיי. אומייגוד, הורדתי לו את כל החיים. באמת? כן. וואו. כל פעם שאנחנו קונים פלפל חריף, זה מביא לנו פלפל חריף, רואה? היה לנו רק פלפל חריף אחד, והנה עוד אחד. מרחף לידינו. כן. קטגוריית הפלפלים חריפים יכולה להביא לך כל מיני דברים כאלה. שאתה יכול להשיג בפינייטות. כן. זה מטורף. זה מטורף על הרף. פינייטה! יאללה, קח, המתחתי לך בשלב 3. יואו. יאללה. מה אתם אומרים, שנעשה עוד פעם קאט בסרטון הזה? ושלב. אומייגאד. יש שקים בתוך הקיר? מה? אני לא ראיתי, אבל אני אראה בעריכה. יאללה, הפריק, יאללה. והשגתי שק אחד. זה שקים ענקיים. אז עכשיו תביא לי, אני רוצה שנייה. אוקיי, עכשיו אני אחזור אליכם עוד פעם ועוד. מה זה? איפה ההקלטה שלי? מה? הנה. אוקיי. ההקלטה חזרה. עכשיו אני אחזור אליכם בעוד 3, 2, 1. חזרתי אליכם עם עוד פינייטה. אז בוא, אני הפעם פותח. שתן. טוב, 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, 1, 2. פלפל חריף! ויכול להיות שאנחנו יכולים לשדרג עוד פלפל חריף. נכון. מה? מה זה? אין לי מושג. יכול להיות ששלב 4 זה השלב האחרון. לא, אין סיכוי כזה. אין סיכוי בעולם. רגע, מה יש לנו כאן? פלפל חריף. רגע, לא אי אפשר לשדרג את הפלפל חריף. תשדרג לא את זה. אתה יכול את שני האמצעים. כן, אני יודע, אני אשדרג את זה. ואתה לא יכול לשדרג עוד כלום. נכון. אז יאללה, יפחיק תשחק. שחק אותה.
משודרג. היי, לא! לא הצלחתי לפגוע בבוס. לא הצלחתי לפגוע בבוס. טוב, אני אומר שזה יהיה המשחק האחרון להיום, כי אומייגוד, זה היה סרטון מטורף על הרף. סרטון מטורף. שלב 2. בלי לפגוע בבוס. אומייגוד. יכול להיות שקיבלנו בוס חדש. איך הוא היה נראה? שחור כזה? עם תחתונים? לא, זה... יכול להיות שבאמת שקיבלנו בוס חדש, או באתי להגיד מיניון חדש. מיניון. או דיבון חדש. אני פשוט רוצה לקחת את זה אחד הדובנים האלה ולאכול אותם. דובני גומי. כן. מה? אוקיי, כסף... איזה מזל שהצלחתי להגיע לשלב 3, כי זאת בושה לא להגיע לשלב 3. נכון. פעם קשיתי להגיע לשלב 3, אתה מאמין? מה? כן. זה קל. פעם שלב 2 היה קשה. שלב 2! שלב 1 בכלל היה קשה להתחיל מטר! מתתי. ובשלב 3. זה גרוע. טוב, לא פגעת בבוס. מה? לא פגעת בבוס. נכון. פליז שאני אגיע לשלב 4. שלב 4. יש! שלב 4. ואני מהיר. בגלל הפלפל החריף. כן. זה כבר ממש לקראת הזריחה, כאילו ממש לקראת הבוקר. כן. ואנחנו מצלמים את זה בבוקר. אז בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, מתי שאתם צופים בזה, לילה טוב, לא יודע, מתי שאתם צופים בזה, טוב לכם. מתתי. לא נורא. וואי, זה נשמע כאילו אני כועסת, אבל אני לא כועסת, אני אוהבת את הצופים שלי. מה? חנות, זה מראה שאפשר לשדרג משהו כאן. חכו, רק את זה אפשר לשדרג. לא. יכולת לשדרג גם את זה. אוי, פופסי. אבל זה יותר טוב. כן. אני משחק. בוריטו. נגיד הבורוס הרע. ככה עושים את זה. פגעתי בו הראשון. השני. כן, האחר. השני. כן. שלב 2 כבר. מהיר מאוד. בגלל שבגעתי בגוס. פגעתי בכוס. ואין לך פלפל חריף. אוי. אבל שלב 3 מהר מאוד בלי פלפל חריף, ראית את זה? לא, שלב 3 זה קל בלי פלפל חריף. נעשה שלב 4 בלי פלפל חריף עכשיו. נראה לי שתצליח. התפוצצתי. אימא'לה, התפוצצתי. נראה לי שתצליח. פינייטה. יש! וואי. שלב 4. אין לי פלפל חריף. המכונות האלה מצילות אותי. איזה? המכונות האלה שאני לוקח כל פעם איזה מכונות? המכונות האלה שאני יכול לקפוץ איתם בלי להוריד לי חיים. ואני נראה לי עומד הנה, מה שקיפץ פה הרגע. הנה, זיקוק. כסף! זיקוק! וואו. בלי פצצה. ייי. אוף. פינייטה. אז עוד פעם. חכו. אני אחזור אליכם בעוד 3, 2, 1. חזרתי אליכם עם עוד פינייטה. אני פעם פותח אותה. אאו. 1. פלפל 2. זה יישמר לסרטון הבא כבר, אני אשאיר אתכם במתח. 2 פלפלים חריפים לסרטון הבא, רק נשדרג פה עוד כמה דברים. הנה, נשדרג פה כמה דברים. רגע, קטגוריית הפלפלים חריפים. רק את זה. טוב, יאללה, נשדרג את זה. זה אי אפשר לשדרג עוד כלום. טוב, אז בואו רגע נלך לכאן. ואתם זוכרים את השורט שהיה כזה תמונה של זאב פה? אז פשוט עשיתי צילום מסך וחתכתי. טוב, אז אני אומר, יבחק תגיד את זה איתי וכולם בבית תגידו את זה איתי. זה היה כל היום. יאללה ביי.